היוש, כאן אמירוס, ברוכים וברוכות הבאים לפינה הספרותית. כן, אני יודע שעברו חודשיים מאז הפעם האחרונה שהעליתי לפה סרטון. לא שכחתי אתכם. אם אתם רוצים לדעת למה לא העליתי סרטון במשך חודשיים, תעשו סאבסקרייב, תלחצו על הפעמון, ואני לא מבטיח שום דבר, אבל יכול להיות שיחכה לכם סרטון על זה. ועכשיו, בואו נקפוץ לסיבה לשמה התכנסנו כאן היום. כשאנחנו פוגשים או מכירים אדם חדש, אנחנו בדרך כלל מגבשים עליו דעה על סמך המראה שלו, הקול שלו, האינטונציה, הבעות פנים. אבל זה כבר לא כל כך נכון במאה ה-21. היום אנשים מכירים אחד את השני על סמך מילים שכתובות על מסך. למילים האלה אין הקשר, אין אינטונציה, ומה שאנחנו רואים זה פשוט מה שנמצא על המסך. כשכתבתי את התסריט הזה, גיליתי שיש לי למעלה מ-700 עוקבים בפייסבוק, וטיפה התחרפנתי מזה. כי זה אומר ש700 אנשים יכולים לגבש עליי דעה בלי שהם מכירים אותי על סמך מילים שאני כותב על מסך. התחום הכי בולט בחיים שלי, בו יש הבדל מאוד גדול בין מי שאני בחיי היום-יום למי שאנשים רואים על המסך, זה בתחום של התחביב הכי גדול שלי, פנטזיה. אני פאנבוי בכל רמ"ח איבריי ושס"ה גידיי. אני מפרסם תמונות בקוספליי, אני כותב סקירות לספרי פנטזיה, ומרבה לדחוב את הפי לספרי מיתולוגיה ואגדות. אנשים רואים את הקוספליי, קוראים את הסקירות, ומניחים שאני טיפוס כזה שחי בעולם משלו, מנותק מהמציאות, הרחק מכל דבר שמריח אפילו ניחוח קלוש של ריאליזם. יצא לי פעם להתווכח עם חברה על רפואה טבעית. היא ניסתה לשדל אותי לשתות איזה מרקחת צמחים כלשהי במקום לקחת את האנטיביוטיקה שהרופא רשם לי. ואמרתי לה בנחרצות, חמודה, אני מעדיף תרופה שמבוססת על הוכחות אמפיריות. אז היא הצביעה לדגל של רייבנקלו שתלוי לי על החלון, ואמרה לי, גם הארי פוטר לא מוכח אמפירית. הייתי בשוק כששמעתי את המשפט הזה. הרי לרגע אחד לא עלה בדעתי שהיקום של הארי פוטר הוא יקום ממשי. זה לא כאילו אני מבקש מפרופסור סנייפ לרקוח לי שיקויים. רוב ההחלטות שאני מקבל בחיי מבוססות על עובדות, על סקפטיות, ולפעמים גם החלטות אמוציונליות, אבל אני מודע לזה שרגשות אינם עובדות. ואז כשאנשים נחשפים לצד הזה באישיות שלי, של הבן אדם הזה שקורא מאמרים מדעיים בשקיקה ורוצה עובדות וצריך שהכל יהיה אמפירי ומבוסס, שאני דורש הוכחות, עוצר ושואל שאלות, מסתכלים עליי במבוכה ואומרים לי, אבל אם זה מי שאתה, אז למה פנטזיה? יכולתי לשבת פה ולמנות בפניכם את כל הסיבות האישיות שלי, אבל רציתי לתת לכם תשובה קצת יותר אוניברסלית מזה. אז שאלתי את העוקבים הנחמדים שלי באינסטגרם את השאלה הזאת בדיוק. למה דווקא פנטזיה? והנה הסיכום של התשובות שהם נתנו לי. בעולם של מדע בדיוני ופנטזיה, יש אפשרות לחקור היפותזות שבסטינגס אחר או בספר אחר או סתם בניסוי מחשבתי אחר, לא בהכרח היינו יכולים לחקור. למשל, בספר ארתמיס, שהוא ספר מדע בדיוני שמתרחש על הירח. הרבה מהעלילה נסובה סביב העניין של חמצן. הרי בירח אין אטמוספירה, אז החמצן מסופק בצורה מלאכותית. מה קורה כשמספקים חמצן בצורה מלאכותית בכמויות מאוד גדולות? הכל דליק יותר. איך אנשים מגיבים לכוח הכבידה? אם חייתי בירח X שנים ואני רגיל לכוח הכבידה של הירח, דחיסות העצמות שלי מאוד שונה מבן אדם שחי על כדור הארץ. מה יקרה אם אני אעבור לחיות בכדור הארץ אחרי שחייתי כל כך הרבה שנים על הירח? ככה שיוצא למשל בארתמיס, שאם מגרשים מישהו מארתמיס לכדור הארץ, בעצם שולחים אותו לחיים של חולי ונכות. ומה קורה אם אני נותן למישהו אגרוף בירח או רודף אחרי מישהו בירח? כשכוח הכבידה לחלוטין שונה, זה קורה לאט יותר ובעוצמה שונה. זה הרבה מאוד אופציות שכשהסופר מתאר לי אותם, אני חווה מציאות אחרת מהמציאות שאני רגיל אליה ביום יום. וזה מאפשר לי לבחון דברים מזווית מאוד מאוד שונה. הפנטזיה גם מאפשרת לנו את הדבר שאנחנו הכי צריכים. אתם יודעים, אסקפיזם. כי רוב האנשים מבלים את הסופי שבוע שלהם בלצאת למועדונים, ברים, לשתות אלכוהול, לעשן וויד. בחוויה שלי, לשבת ולהתקרבל עם שמיכה ועם ספר פנטזיה טוב, נותן לי בדיוק את אותו אסקפיזם, בלי לקום עם הנגאובר ובלי השפעות ארוכות טווח של סמים משני תודעה.
העולם של ספר פנטזיה כל כך שונה ורחוק ממני, שהוא לא מעיב ומקשה עליי כמו קריאה של סיפור ריאליסטי. אני מקבל חופש מהמחשבות וההטרדות שלי. מבקר בעולם מקביל טוב יותר או רע יותר, בלי להוציא מאות אלפי שקלים ובלי לעזוב את הבית. כילד, כשהיו מצבים שהיו לי קשים, אני זוכר שהמחשבה על האפשרות שיבוא מכתב מהוגוורטס ויקח אותי למקום אחר, רחוק מהדברים הרעים שקורים לי, הייתה מחשבה מאוד מאוד מנחמת. הסיבה השלישית שאני והעוקבים שלי באינסטגרם העלינו לגבי למה אנחנו כל כך אוהבים ואוהבות פנטזיה, היא החוויה האנושית שבלקרוא ספר פנטזיה. יש תהליך מדהים שמתרחש כאשר עולם דמיוני לחלוטין פוגש דמויות מאוד אנושיות. ספרי פנטזיה יכולים לקחת מצבים אנושיים שמוכרים לנו עד כאב ולשים אותם בעולם זר, שפה זרה, ארץ לא ידועה, ולתת לנו לחוות אותם בלי תחושת ההתנגדות שהיינו מרגישים אם פשוט היינו קוראים על זה בסיפור ריאליסטי שקרוב לחיים שלנו. למשל, כשקראתי את משחקי הרעב, הסיטואציה במחוז 12 שבה אנשים כלואים במקום שלהם, אין להם מספיק אוכל, אין להם מספיק תשתיות. הקפיטול רואה אותם כאיום ביטחוני, כי הם הרי יכולים לעשות מרד, וזאת הסיבה שמתייחסים אליהם ככה. איכשהו, אחרי שניתחתי את המצב במחוז 12, כשחזרתי לקרוא חדשות, כבר לא יכלתי להסתכל אותו דבר על המצב בעזה. וכן, אני יודע, יש הבדל מאוד מאוד גדול בין שתי הסיטואציות, אבל תנסו לשנייה לראות גם את הדמיון. אתם חייבים להסכים איתי שיש דמיון. הסיבה הרביעית שדווקא פנטזיה היא בגלל הגיוון של עולם הפנטזיה. בניית עולם פנטסטית יכולה לקחת השראה מההיסטוריה, מהמיתולוגיה, מסיפורי עם, רעיונות על איך העתיד ייראה, תרבויות אחרות, התרבות שלך, וערבוב של כל הדברים האלה יחד. כשאדם סקרן קורא ספר פנטזיה, הוא מנסה להבין מה מתוך זה אמיתי ומה לא, איזה חלקים הם באמת היסטוריה, איזה חלקים הם באמת מיתולוגיה, וללמוד ולקרוא על המקור. ככה מצאתי את עצמי למשל קורא טקסטים משעממים על מלחמות הורדים באנגליה, שמעולם לא עניינו אותי או סקרנו אותי בשום צורה עד שקראתי את משחקי הכס. דוגמה נוספת היא כשקוראים את הארי פוטר, מנסים להבין מה מתוך הסיסטם של הוגוורטס הוא באמת בית ספר אנגלי טיפוסי, ומה מתוך זה השראה או המצאה של ג'יי קיי רולינג. אז היום אני יודע הרבה על איך בתי ספר אנגליים עובדים, רק בגלל שקראתי ספר פנטזיה שקורה בעולם מומצא. כמו כן, אני היום די שוחה במיתולוגיה שמעולם לא עניינה אותי, רק בגלל שקראתי המון ספרים של ריק ריירדן. פנטזיה, למרות שזה ז'אנר דמיוני, פותחת אופקים אל תרבות אמיתית, שאחרת לא הייתה נגישה לי או מעניינת אותי. ואם תגידו, אבל גם ברומנים היסטוריים או בסתם רומנים יש המון מידע על העולם האמיתי או דברים כאלה, אבל שם אני פשוט מניח שזה באמת קרה, ואין לי את הסקרנות של לבדוק מה מתוך זה מומצא, מה מתוך זה אמיתי. יש סיבות טובות ורבות למה לקרוא ספרי פנטזיה, ואף אחת מהן לא דורשת להאמין בקסם, לחיות במאורת הוביט או להסתובב בגלימה. אז יאללה, בחייאת, לכו לקרוא ספר. רגע, שנייה לפני שאתם רצים לקרוא, תעשו לייק לסרטון הזה ושתפו אותו עם כל הפרצים ששופטים את הרגלים הספרותיים שלכם.